שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין לחם טחינה. המצרכים הם 6 כפות טחינה גולמית, 4 ביצים, 2 כפות דבש, כפית אבקת אפייה או סודה לשתייה, מעט מאוד מלח, 2 כפות קמח שקדים, שקדים טחונים לקישוט, ומעט שמן. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את הביצים ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הטחינה ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הדבש ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקמח שקדים, מעט מלח ואבקת אפייה ומערבבת היטב לתערובת אחידה. שימו לב, התערובת נוזלית. אני משמנת תבנית. אני יוצקת את התערובת לתבנית. שימו לב, התערובת כחצי מגובה התבנית. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-30 דקות. אני מוציאה את הלחם מהתנור ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל שקדים טחונים.
שימו לב, הלחם רך. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול באפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.